የመኖር የክፍል ደስታና ትዳር ውይቷ እስራኤል ለምለማ ሀገር የመኖር የክፍል ደስታና ትዳር ውይቷ እስራኤል ለምለማ ሀገር نحن بانو سنة شمانيم من إثيوبيا إلى السودان درخ خاروكا إستانو لمسا مسا كاشي نحن لو ديم لفو نحن بأرخ نحن ولخي زي مدبار زي ميود كاشي أبال هاي تلانو منا لقي على إسرائيل يوش عليه شي علينا لماتوس ليمانتي ليمان رايت شي لماتوس من دافيد عملت زي اسرائيلي زي شيلانو يجانو لارز قصير اي لمانو بولبان بوفاكيما ينو وحلم شيلانو شي على ديم شي لولانو شي يصلحوا بحي אני מאחורנו בתאיה מהקסמים, זה לא אפילו קצת הזמן, היה בערך איזה 8 שנים. סבלנו מהקסמים, אבל התגברנו, לא פחדנו. קצת פחדה, היה קצת בעת איתה, אבל הבנות שלי עזרו לנו, הבנות מאוד עזרו, שחיזקו אותנו, חיזקו איתי אמא שלהם. כל כך את לאהבה, שיש אפשר לשיר. אז היא שרה, וככה התחילה כל הדרך שלה. אז כל פעם לא הייתה מפספסת. היא רוצה להופיע, היא רוצה להיות שרה ראשונה. וככה זה היום. ככה המשך כל השנים. אז היא המשכה עם זה, סיימה יפה את הבית ספר. והתגייסה ללהקת צבאית. היה לי חלום, אני ללמוד, לא, לא, לא לומדתי. היה לי חלום לשיר, לא שר. אבל אתם, אין סיבה שלא תתקדם. זה מדינה שלנו. תמיד התגעגענו לבוא לארץ ישראל. תמיד שרתי אני, ובהר הייתי עולה לשיר על ארץ ישראל. מה שהייתי שר באתיופיה, חגית שרה פה. בשבילי זה חלום.